איזה סיר. וואו, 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 אני צורחת בסבתא. עם מורז, עם פתיתים, עם מטריות, עם בורגול, עם אבא שלי, לא יודעת, עם מה בלי כלום. וואו, ומה זה, כפרה? 20 דקות, 20 דקות סיר. תמשיכי לגלגל, אני לא אוכלת מגולגל, אני לא אוכלת קנוי, די! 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 קוקו! היום קובה? איזה קובה? קובה חמוסטה. טוב, אז מה צריך? קובה, קישור, עלי מנגולד, שמן, כמו שומן בטני שיש לי אחרי ההיריון של סן יוסף, שלא יורד ממני, ישתבח שמו. גז, גם צריך גז שיעבוד, אוקיי? אוקיי, חשוב, תודה. אני קולפת את הקישור עד בכדי ניקיון. תודה. תמיד שואלים אותי בתגובות מאיפה הקולפן, ואני כל הזמן בשיא הביטחון עונה שופרסל, אבל לא, טעות, נאמן. נאמן, נאמן, יאללה. שלוק מהבלו, עוד שלוק, לוקחת קישור, מקלפת. אפשר בצורה של קוביות, אפשר בצורה של רצועות, שמנמנות כאלה, בשרניות. אני אוהבת כזה פרילנס, you know? כזה. עוד קישור. הופה. הם צריכים להיות שמנים, כי הם גם מאוד מאוד מתכווצים חיים. כמו שאת חושבת שאת אחרי פילאטיס, את חושבת שאת סקין, ולא, את לא. לא חיים, את לא, כי זה לוקח המון זמן עד שרואים תוצאות בפילאטיס ומכשירים. מאוד קשה. מלא. וכמובן שטפנו, ואנחנו, העלים האלה, גם אם תחתכי אותם ככה בידיים, זה בסדר. כי למה? כי מאבדים את צורתם מה שמו? בבישול, הם מאוד מתכווצים, אז אנחנו ככה לא נבזבז, כי זה ממש 10 שקלים לשקית, מאוד יקר, מאוד יקר, מאוד. עלים אנחנו לא מעוניינים. אוקיי. קישור. אחרי שאת מתחילה לשמוע את הרעש הזה, את מתחילה לקחת קובה ולהניח אותה. יפה. אוי, איזה כיף זה שזה מוכן, היא מלא. וזה גם טעים, טעימה. מקסים. באמת פצצה. נראה לכם, אני מעצבנת את עצמי אם אני מדברת בשקט. אין לדבר בשקט. ככה, איזה סיר יפה, צהבב, מלא כתמים. ים, אני רואה את זה כבר קורה. מנמיכה את האש, כמו שהוא משאיר אותך, אל תתני לו חיים, את תשאירי אותו על אש נמוכה, לא הוא אותך, אלא אם כן זה מתאים לך ואתם even ביחסים, אז באמת, תהני חיים, להיות רווקה, ואת בגיל המותר, שכאילו שלה כזה, זה בסדר. אבל אם את לא בגיל, אז אל תאפשרי. אל תתני איזה יד, אל תתני איזה פתח. זהו, אנחנו פה מסיימים את המתכון. בשלב הזה אני אלך לקפל כביסה, כי יש לי אללה של כביסה. כמובן שאני אכסה במכסה שלא קשור לסיר, אבל זה, הלוואי והיום זה היה ככה, זה כזה מתאים לכולם. זה סיר כזה יוניסקס, you know? All the sirim I put in there, and it's wow.